אנשי הגליל, סרט בהמשכים, הוא פרויקט מיוחד בגליל שאורגן על ידי האגודה לתקשורת. צוות של הטלוויזיה הקהילתית של נווה מונוסון השתתף בפרויקט ופגש עולים שמחים במעלות. סרטם של גבי מגן, רותי ואריה ריכטר ויורם גרושקביץ'. ישירות משדה תעופה אנחנו הגענו למעלות, בראשון בדצמבר 91, ומאז אנחנו כאן. אני במקצוע מהנדסת בניין, אני מנהלת מיפוי מקרקעין בעיריית מעלות תרשיחא. מעלות זאת עיר מאוד קטנה. בתור ילדה זה... אני לא רואה את הדברים באותה צורה כמו שאני רואה עכשיו. בתור ילדה הכל נראה יותר גדול ויותר מעניין. מאז עברתי לתל אביב, שזאת הייתה עיר הרבה יותר גדולה, ואחרי זה עברתי לבייג'ין, שיש שם מעל 20 מיליון בני אדם, ופתאום כל פעם שאני חוזרת לבקר עכשיו במעלות, אני מרגישה שאני חוזרת לתוך רחוב קטן שאין שם מרחב. אני חושבת שאף פעם לא הרגשתי כאן מיגרנטית בטוח, להפך, ברוסיה, לא יודעת מילדות, בגלל אולי שבבית דיברו המבוגרים ביידיש ולא הבנו, וכל הזמן הם סיפרו לנו שהם מדברים אנגלית, אבל דווקא שם אני כן הרגשתי מילדות זרה, וכאן לא. העלייה שלנו זה באמת היה מיוחד. אנחנו נסענו לאודסה ומאודסה לרכבת לגבול בין אוקראינה לפולין, ופתאום נכנסו אנשי צבא ובדקו פספורט ואמרו שאני והבת שלי, יוליה, שאנחנו צריכים לרדת, כי התברר שבדרכון שלנו אין תמונה של יולי. סיכמנו עם בעלי שהוא ממשיך ואני יוצאת, אפילו חשבנו שבאותו רכבת. אבל רכבת נסעה לפולין ואנחנו נשארנו בתחנה קטנה בתוך יערה. ומסטיסקה, שעם תיק אחד, היה למזלי קצת רובלים ויער, ואנחנו, ואני הייתי בת 30, וילדה שלי בת 9, יפות, ותור, מיליון איש, וכולם במצב שלי שזה דחוף להם, ואז כאן אני התחלתי לבכות, כי פשוט לא ידעתי מה לעשות, אז רגע. האמת, אני כבר לא זוכרת כל כך הרבה מהחיים באוקראינה. אני זוכרת את הבית שלי, את הגן ילדים שהייתי בו. היה לנו גם בית קיץ. אני זוכרת חיים די טובים. ההורים שלנו עלו אחרי שנה שאנחנו היינו כאן, וכבר שמענו הרבה סיפורים שפתאום ילדים הופכים להיות הורים והורים ילדים. עכשיו הם גרים כאן במעלות בדירות של המדר, הם עצמאים לגמרי, ממש, והם למדו באולפן. עלינו בישראל במעלות, כי במעלות גרנו ילדים. ראיה, בעלה שלה, ודים, היא נכדה יולечка. ну, מיד... מיד היה הרבה בעיות. אין עבודה במקצוע, הרבה שכר דירות. אבל עכשיו הכל בסדר. אנחנו באנו לישראל עם 100 דולר בכיס, לא היה לנו כלום יותר מזה. החורף של 91-92, כאן היה עם שלג לאדירה קטנה ברחוב מעלה הבנים. זה במרכז המעלות, ואז גרנו שם חודש ימים, שלושתנו על מיטה אחת, זה דירה של סוכנות קטנה. אנחנו לא ידענו כלום, ואמרו לנו שהכל יקר, אז אנחנו חיממנו קצת את המקלחת, ו... אני זוכרת, אני ובת שלי היינו כחולות מהקור ופחדנו ולא ידענו איך.
מקקיא את הטריפקי. אני חושבת שתמיד הייתי ילדה עצמאית. וגם המעבר לארץ, זה שאני גם למדתי את השפה, אני חושבת יותר מהר מהורים שלי, והם היו עסוקים רוב הזמן בעבודה, אני איפשהו טיפלתי בעצמי באיזשהו מקום. הם עזרו לי כמובן מאוד, אבל אני זוכרת שאני גם הייתי עוזרת להם ולתרגם דברים, כי נכנסתי קצת יותר מהר אולי לחברה. הם היו עדיין עסוקים למצוא את עצמם מקצועית ולמצוא לעצמם מקום טוב בעבודה, אני כבר התקדמתי הלאה. אני מתעסקת גם בעבודה שלי בתכנון שכונות חדשות, והייתי חלק מפיתוח ומבניית העיר, ופשוט אני לא רואה את עצמי מחוץ לעיר, ואני מכירה כאילו המטבח מבפנים, איך בונים את העיר, איך עד כמה קשה לפתח את העיר ולעשות כל כך יפה, ראיתם עד כמה עיר יפה. זה מקום מאוד יפה בגליל, מאוד רגוע, ירוק, שקט. זה מקום טוב לבוא אליו ולנוח. אני עכשיו אוהבת קצת יותר חיים. לפני 10 שנים הייתי באוקראינה, אחרי שהיה בית כאן, והייתי ליד הבית שלי שגדלתי שם וחשבתי שאני אבכה, והיה נס שממש לא אכפת לי מהבית הזה ומכל העיר ומאוקראינה. הבית שלי כאן, בישראל.